הצליחו בכל נפלאותיו. גדולי הדור הלא עוסקים בלימוד תורה, אלה המאירים לנו בכל מקום ומקום. הראשון לציון, כל רבי ניסים, יהודה דנון עליו השלום, 200 שנה. היה ראשון לציון. גאון בתורה, גדול בתורה. היה בטורקיה, רב שם הגדול. עבר אחר דמשק, בא לירושלים. ושם אני הראשון לציון. התקופה הייתה תקופה שהטורקים שלטו פה בארץ פה. והיה חיוב גיוס לכל היהודים לצבא גם כן. כל היהודים חייבים לגיוס. מה הוא עשה הרב? הלך למשה לטורקים, תשמע. אתה צודק, אין לי בעיה, אבל יש פה גם רבנים. רבנים, רבני שכונות. בוא נפתור אותם מהגיוס. הרב בסדר גמור. נתן אישור, המושל הטורקים, שכל הרבנים שעוסקים ברבנות פטורים מגיוס. תחתום להם. והנה רואים פתאום, רבנים, כל בחור ישיבה קיבל חתימה כאילו הוא רב. עוד אחד, עוד אחד. רואים שפתאום יש כמות גדולה. מה זה, כמה רבנים יש לנו פה? 200 רבנים בעיר קטנה? אז הוא קרא לו. המושל, מה זה? מה זה, כולם רבנים? אני רוצה לראות אותם. עשו בגרש הרוסים, פספו כל האברכים, האשכנזים והספרדים, עומדים בתור. הספרדים באו עם גלימה ארוכה. כל התרבוש הזה, כל אחד בא, והאשכנזים באו רגיל. אמרו לו, רגע, אלה נראים כמו סוחרים, זה לא רבנים אלה. יש להם בגד לא כמו רבנים. אצדק, הם חותם לכם כולם רבנים. אתה נורא מאז שהיו לובשים גלימות, גם אשכנזים כמו הספרדים, כאילו רבנים. נפטר. אומר לו, כן, כולם רבנים. אתה רואה, כולם רבנים, אני חותם לך עליהם לפתור אותם. קיבלו פטור מהצבא. והנה, קרה לו. נו, תראה, האנגלים מגיעים לפה למלחמה. אני רוצה לשלח לשתי אנשים ממך, מהרבנים האלה, ללכת ליפו בשביל לראות מה קורה, כמו לרגל. מה נשלוח ליפו שתי רבנים? מה, זה סכנה? חווה? ככה אמר לו, אמר, שמע, אין לי בעיה. אמר להם בישיבה ככה, יום ראשון, הכל ישתנה. אין לשלוח, הכל ישתנה. מה ישתנה? אל תדאגו. יום ראשון הגיע הצבא האנגלי לירושלים, ואז הטורקי הלך מהעולם. וידעת הכל, יום ראשון זה ישתנה, אל תפחדו. הוא יודע הרע מה יקרה. רבותיי, באו האנגלים לירושלים. הוא נסע בסוף לטוניס, לאסוף את הדרשות, הכסף, שם הוא נפטר בטוניס. בכמה היה? גיל 56. בנוסים יהודה דנון אבא שלום, ראשון לציון. גדולי תורה רבותיי עושים הכל. עושים הכל לשמור כבודו יתברך. עד גלם הכוח שלו. יהי רצון, סוד גן עלינו, הכל ישראל אחינו. לגאולה שלמה וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן.